אנחנו עכשיו שווים לעסוק בסיפורי הלוחמים הגיבורים. לפני כ9 ימים נפל בקרבות ברצועת עזה רס"ר במילואים מעוז פניגשטיין, תושב סוסיא. בעוצבת חצי האש, בן 25 בנופלו, הותיר אחריו אישה וילדה. נמצאת איתנו עכשיו צורית פניגשטיין, אמו של מעוז. שלום לך, בוקר טוב, צורית. בוקר טוב. צורית, קודם כל, גילוי נאות, יש בינינו היכרות מוקדמת, משפחה מאוד מאוד מיוחדת, משפחת פניגשטיין ביניהם, גם כמובן מעוז שספג את החינוך הזה בבית שלו. ספרי לנו באמת על מעוז, על הדמות המיוחדת, אנחנו כבר לצערנו כמה ימים לאחר נפילתו. אתה זוכר אותו בכלל? אתה זוכר קצת? מעט, כילד קטן. כן. מעוז, אנחנו התראינו בקנדה, שם הוא גדל חלק מהילדות שלו, ובהמשך הוא המשיך פה בישיבה תיכונית סביבתית, אהב לטייל, מלח הארץ, אהב את הנופים האלה. הכיר את הארץ לפרטיה, בוטניקה, באמת מאוד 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 מחובר לשטח. איש שמח, מה לחיים, אהוב, מוקף אוהבים, מצחיק. וואו, זה... כן. לא יודעת מה, הוא עשה סקי, אופניים, כמו שרואים עכשיו התמונה, איש משפחה, יש לו, השאיר איתו, אישה, תינוקת. ואיך באמת מנסים, אתם כבר קמתם מהשבעה במהלך השבוע, איך מתמודדים עם אובדן כל כך קשה בחיי היום-יום, שאתם מנסים באיזושהי צורה בלתי אפשרית לחזור לשוב לשגרה? וואו, זה מאוד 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 מאתגר. אנחנו עדיין בצעדינו הראשונים בעולם החדש הזה. דבר ראשון, מה שעשינו אחרי השבעה, זה לקחנו את כל הילדים לטבע. ירדנו דרומה, ישנו בדרום, ועשינו איזה טיול, שזה נראה לי מה שהיה משמח אותו ומחבר אותנו, וגם היינו צריכים את הריחוק, את הטבע, את השיח. אני עדיין לא יודעת איך עושים את זה. אנחנו מאוד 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 כאובים, מאוד חסרים, בשוק עדיין, קצת בהלם, אבל אנחנו יודעים שאנחנו רוצים להמשיך לחיות. אנחנו רוצים להמשיך... כן. אנחנו רוצים להיות עדיין משפחה מחוברת, אוהבת. כל כך, כל כך חשוב. צורית, שבועיים לפני נפילתו של מעוז, את כותבת פוסט בפייסבוק, אומרת, מעגלי הכאב הולכים ונסגרים עליי, מכרים, בני משפחה, ואת אומרת את המשפט המצמרר, מעגלי הכאב סוגרים עליי, בדיעבד, אולי יכול להיות שהייתה לך איזושהי אינטואיציה אימהית כזו או אחרת, שזה מגיע, שזה מתקרב גם לתוך ביתך? שני ילדים היו לי בפנים בעזה, והייתי דרוכה מאוד. גם ידעתי שהם לא במעגלים חיצוניים, ידעתי שהם בסכנת חיים. אני לא חושבת אני לא יודעת אם ידעתי, אבל באמת אני חושבת שזה הקיף אותי וסגר עליי. כן, ובאמת בעניין הזה אנחנו שומעים עוד ועוד בימים האחרונים את הנתון הבלתי נתפס של בני הציונות הדתית שנופלים בקרבות, כ-40% מבין הנופלים. זה משהו שהוא מעסיק אותך? זה נתון שהוא חשוב לך? או שאת אומרת, עזבו אותי, זה לא משנה. אני באמת לא רוצה שיצא מפה מסר מפלג, כי באמת כולם אהובים, כולם היו בניי, נמצאים פה הצוות של מעוז, הם היו איתנו כמעט כל השבעה, עד שהם עכשיו הם שוב חזרו לעזה. הם ליוו אותנו, הם אהובים, הם יקרים, הם מגוונים, הם מגיעים מכל קצות הקשת הפוליטית. אני לא חושבת שאני יכולה לבוא ולהגיד, זה אני עשיתי, אבל כשאני יוצאת לפעמים מהבועה שלי, שפה כולם, אנשים מגויסות, הילדים מגויסים, כאילו, בעלים מגויסים, כאן השגרה נפגעה, איפה שאני חיה. ומסביבי יש הרבה מאוד כאב, ולפעמים אני מגיעה לאזור הבילוי, בדרך, קניות, ופתאום כל החיים נראים לי שוטפים, וזה, כאילו אני אומרת, איך זה יכול להיות? בסוף, אני לא באה להגיד שזה שלי, אבל אני כן מרגישה שיש איזשהו פער. שלי אין דריסת רגל בקבינט, של הכל שלי פחות נשמע, וזה כן מפריע לי. כן. ביחס, כמו שאמרתי, שהיחס, חלקנו היחסי באוכלוסייה, לא תואם את מספר ההרוגים, ובכל זאת הקול שלי לא נשמע. כן.
בהחלט נקודה חשובה שראוי שיהיה מי שיקשיב לה. צורית פניגשטיין, אמו של מעוז, השם ייקום דמו, חיזוק גדול גדול, הרוח, האמונה הגדולה, נותנת תקווה לעם הזה, שאנחנו נגיע לימים טובים עוד יותר, לנחמה ולשלום כאן בארץ, אל מול כל אויבינו מסביב. תודה רבה לך ששוחחת איתנו. בעזרת השם, תודה רבה. תודה רבה.